שני דברים שלא ידעתם על חג השבועות. רוב האנשים חושבים שהיה תהלוכות של אנשים עם סלסלות, עם פירות בפנים, וכולם עלו ביחד לרגל לירושלים לקראת חג השבועות. אבל זה ממש לא נכון. חג השבועות הוא סוף עונת הקציר, קציר החיטים מסתיים, היו מביאים לבית המקדש ביקורי קציר חיטים. הביקורים של חג השבועות באמת זה בסך הכל שני לחמים. שני לחמים שהיו מביאים למקדש. את הלחמים היו עושים מחיטה חדשה, לכן זה ביקורים, זה חדש. הלחמים האלה היו לחמים גדולים, משהו בגודל הזה, והיו מניפים אותם בבית המקדש. זה כל הביקורים של חג השבועות. כי הביקורים של הפירות ששמים בתוך סלסלות, זה עוד לא העונה. הנה יש לכם פה עץ זית, אפשר לראות עם הזית הזה, אם אפשר להביא אותו היום ביקורים. אי אפשר. כל הסיפור הזה של יום הביקורים ועלייה לרגל נגמר בשנת 70 לספירה עם חורבן בית שני. אנשים לא יכולים לעלות לרגל, אין קורבנות בבית המקדש, וכך במהלך המאה השנייה לספירה הולך חג השבועות והופך חג מתן תורה. החג שמציין את ההתגלות של הקדוש ברוך הוא על הר סיני ונתינת עשרת הדיברות. ככה זה נמשך 1,000 שנה עד שבימי הביניים מתפשטת הקבלה ומציעה בעצם הסתכלות אחרת לגמרי, הרבה יותר עמוקה, על חג השבוע כחג מתן תורה. בעיני הקבלה מדובר בחתונה מחודשת בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, לבין כנסת ישראל. תיקון ליל שבועות נוצר כאן כהתכוננות לקראת החתונה. לא צריך לתקן שום דבר מקולקל, אלא להפך. צריך להתקין, צריך ללמוד תורה בלילה הזה כדי לקשט את הקלה שהיא תהיה מוכנה לחתונה שתתקיים בבוקר עם הקדוש ברוך הוא. הגענו למאה ה-20, רובו של הציבור בארץ איננו דתי. תוכן חדש נוצק לתוך המסגרת הקדומה הזאת. וכך אנחנו מוצאים תיקוני ליל שבועות שעוסקים בשירה עברית ובספרות עברית, וגם במדרש וגם בתורה וגם במוזיקה, ולפעמים בארכיטקטורה ובקולנוע. וכך אנחנו יכולים ללמוד מחג השבועות איך מתפתחות מסורות ואיך מתפתחים חגים בישראל. חג שהתחיל בתקופת בית המקדש כחג ביקורים, והגיע היום למין הפנינג גדול של לימוד. ומה יהיה הלאה? מה יהיה בעוד עשרות שנים? אנחנו באמת לא יודעים, זה במידה רבה תלוי באמונתו של כל אחד.